שלום, ערב טוב, שנה טובה, כבר אפשר להגיד. ככה שומעים יותר טוב? יופי. שמי טניה רזניקוב, ואני מציגה בפניכם פה את המקהלה קשת המזמרת, מטעם אגף החינוך של עיריית רמת גן, יחידה לטיפול בתלמידים עולים ובני עולים. אחרי 20 שנה של עלייה, הוקמה באגף החינוך יחידה שאמורה לתת מענה לכל הילדים העולים ובני עולים בעיר. והמקהלה הזו זה בעצם פרי של עבודת היחידה. המקהלה קיימת כבר כמה שנים, 6 שנים, הנה ז'אנה אומרת לי. ז'אנה סלווינסקי מלווה בפסנתר. ילדות מקסימות, זה רק נראה לי חצי מהרכב המקהלה, אז קבלו אותם בבקשה. 16, יש לנו עוד חלק של מקהלה, אתם תראו אותם היום, ואנחנו כולם מאחלים חג שמח, והבנות רוצים גם להגיד משהו. שלום, או יותר נכון, אני רציתי להגיד ברוכים הבאים, אבל זה יותר אנחנו. סליחה? תבורכו. גם אתם. תודה. רציתי להגיד שזאת ז'אנה סלווינסקי, היא המנהלת המוזיקלית שלנו וגם המנצחת. מלווה מוזיקלית ופסנתרנית יולי דולוב. ילדי מקהלת הקשת המזמרת מאחלים לכם שנה טובה ומתוקה. אוריה מלאת הצלחה. שיהיה בריאות ואושר ואורך ימים. אנחנו מתחילים. ואנחנו נתחיל במחרוזת שירים לכבוד ראש השנה. נא לזכור טלפונים סלולריים. כן, בבקשה, ותודה. לזכור טלפונים.